720 זה סירה שהיא בנויה לצוות, לשני אנשים. אחד הוא ההגאי, והבן אדם השני הוא האיש צוות. ההגאי בגדול אחראי על ההיגוי של הסירה ועל המפרס הראשי. האיש צוות מכוון את המפרס הקדמי, שהוא החלוץ. הוא אחראי על האיזון של הסירה, אם צריך גם הוא יוצא לטרפז. ועל מפרס שלישי שנקרא ספיניקר, שאותו מרימים ברוחות קאות.